וגם נראה לי הקבוצה הכי צעירה שיצא לנו לדבר איתם, לא? כן. אז שמעתם על זה? בכלל? משהו? אז נו, אז מה, תספרו לי, מה שמעתם? חטפו ילדים לתימנים, אמרו שהם מתים, ואשכנזים לקחו אותם. זה מה שאני שמעתי. מה, רק לתימנים לקחו? האמת שלקחו לעוד. כן, 97% מהחטיפות נעשו בקרב משפחות מזרחיות, 70% תימנים. האמת שאני מאוד אשמח כאילו להקרין לכם כמה עדויות של אמהות שמספרות, פשוט מספרות איך כאילו לקחו להם את הילדים. אפשר לסגור את האור? יש לי ככה, ב-51, רבקה, ציפורה, ב-53, ציונה לא ידוע, ומשה ב-56. אני אגיד לך גם איך אני החלטתי להתעניין בזה. אבא שלי לצערי נפטר לפני 3 חודשים. סבא וסבתא שלך? כן, דודים שלי הם אלה שהם נחטפו. כן. כמה? 4 אמרו להם פשוט שהם מתו ואין להם קבר. אחד אחר שני 4? כן. ואני, אתה יודע, אחרי המוות של אבא שלי, אני מנסה להאחז בכל משהו שקשור אליו, שיזכיר לי אותו, עושה צדק איתו. תני את התינוק שלך, אמרתי אני לא נותנת. תני את התינוק שלך, חזקתי אותה ככה. והשנייה עשה לי ככה. והשנייה סחבה אותה וברחה. יבואו הילדים, יבוא משיח, ואם לא יתקיים ולא יבואו הילדים, משיח אין. היו שם איזה קטעים שתפסו אתכם במיוחד בתוך הדבר הזה? כאילו פתאום היה לי כזה, וואי, יהודים עשו שואה ליהודים אחרים. כאילו זה מה שעלה לי לראש, זה היה מוזר. כשאני ראיתי את הקטע הזה, זה אגב שודר מתוך תוכנית של אילנה דיין, זה תחקיר שהיא עשתה ב-96, זה ממש, אז נפל לי האסימון. כאילו תחשבו, קהילה שחיה 2000 שנה בגלות וחיכתה, וכשזה מה שבן אדם אומר, אין משיח, זה חורבן הבית. תופסים העם היהודי ממש עם מוסרי, אז שאנחנו נעשה את זה ועוד לעצמנו זה ממש לא נתפס. תשמע, לנו יש איזה יתרון שאני לא אוהב אותו במרכאות, שאנחנו כאילו יותר עוברים. זאת אומרת, עוזי משולם נורא קל לממסד למתג אותו כהזוי, כקאט. עכשיו, אתה יודע, בזמן האחרון, ככל שנכנסתי לפרשה, זה מטורף. זאת אומרת, יש את ואדי סאליב, יש את הפנתרים השחורים, ועוזי משולם הוא פרק. בשם עוול, בשם פשע שנגרם למזרחים, הוא התבצר עם אנשים חמושים. זה כאילו, זה על גבול המרד לכל דבר ועניין. כמה שנים אחרי זה נעלם ילד יוסלה שומאכר. שמעתם על זה? כן, שמעתם? סבא או סבתא שלו חטף אותו לחו"ל. הוא רצה שהוא ילמד במקום חרדי יותר או משהו, אז הוא חטף אותו לארצות הברית. יוסלה שומאכר היה ילד, ההורים שלו היו כאלה חוזרים בשאלה. ילד אשכנזי, חילוני, וסבא שלו היה חרדי, והוא החליט שהוא מקבל חינוך גרוע, אז הוא חטף אותו. המדינה חיפשה את הילד 2 השב"כ, המוסד, גופי מודיעין ישראלים היו מעורבים בחקירה הזאת ומצאו אותו. למה אני אוהבת את הסיפור של יוסלה שומאכר? כי הוא בדיוק תמונת מראה, הוא בדיוק ההפך. המדינה בראשית דרכה האתוס היה מאוד חילוני. כל הדתיות הייתה מאוד גלותית. ואני חושבת שבאמת ההבדלים הם מאוד קיצוניים בשני המקרים האלה, מסבירים משהו באווירה, שבתוכה כל הדבר הזה יתרחש. בשביל להעלים אלפי תינוקות אתה צריך איזשהו שיתוף פעולה, לפחות בהסכמה של החברה כולה. בדצמבר 56, השומר הצעיר חילק למדריכים שלו פלייר כזה, כיצד ננהג בחניכים הדתיים. ובסוף זה אומר, לאחר הסברה כזאת, יגיע החניך בעצמו להכרה שאין אלוקים ויטוש את האמונה הדתית. זה היה באותה תקופה. זאת אומרת, זו אותה תקופה שגזרו להם את הפאות, אותה תקופה שהיו מסתובבים באותו מחנה עולים בעין שמר, והיו מפזרים ילדים שהיו לומדים תורה.
הרב עוזי משולם, מי שנתן אולי את התרומה המכרעת ביותר. אחרי פעילות מאוד מאוד ארוכה שכללה תיעוד והפצה, טען דברים קשים ביותר. לא רק טען לחטיפות, לאימוצים, הוא טען שגם היו דברים גרועים מזה. מה שקרה אחר כך אנחנו כבר יודעים. אני חושב שהוא איש של אמת. בשם עולם האור יורדת רותי אל סעדיה לעולם החשוך של המעברה. רותי תעניק מאורה לסעדיה, היא תרימו לדרגתה. הסרטון הזה ממש מסביר מעולה מה הייתה האווירה. היו, כמו שהיום יש פרסומות, היו עושים פרסומות למשטר. נו, מה אתם אומרים? ממש קשה לי לחשוב שכל כך הרבה אנשים כאילו פשוט חיו ככה, וזה מה שהם ראו ביום יום, והם פשוט המשיכו לחיות. אולי אני תמימה או לא רואה, ואני ממש מקווה שאני לא רואה דברים כאלה עכשיו, פשוט ממשיכה עליי. הסרטון הזה מנסה להראות כמה שאנחנו תותחים וכל הכבוד לנו? כן, מה את חושבת על זה? שזה לא. כאילו עכשיו, תוך כדי הסרטון, חשבתי לעצמי שאם מקודם לא הבנתי איך זה קרה, אז אם זה היה המצב, אז זה מאוד ברור איך זה קרה, כי זה המצב. מה זה הגזענות וההתנשאות הזאת? היא באה ומצילה אותו, כאילו מה, הוא לא בן אדם, אין לו חיים, הוא לא כאילו מסתדר עם המשפחה שלו. ביום אחר עשו סרטון כזה שיגידו שהוא, כאילו אשכרה אמרו את המילים האלה, הוא חי בחושך במקום מנוחלח ומגעיל, והיא חיה במקום יפה ולמדה בתיכון וזה כאילו. הוא אומר ממש בתחילת הסרטון, אנחנו לא רוצים שיהיו פה שני עמים, אנחנו רוצים שיהיה עם אחד. אז במקום להשתלב ולהיות עם אחד, אומרים בוא נשנה אותם כדי שהם יהיו כמונו, ואז נהיו כולם אותו דבר. גם רואים אותו אוכל פרי כמו בהמה ועם עיסים מאחורה. אתם שמעתם שהם אמרו עם ההתבוללות? סכנת ההתבוללות. סעדיה בבערות, כן? ככה הם אומרים. סעדיה יודע לקרוא מגיל 3. יש פה עניין של מה נחשב השכלה ומה לא. אם אתה יודע תנ"ך על בוריו, מפרשים, הכל בעל פה רמב"ם, רש"י, רבא, כולם זה, אתה עדיין בור ועם הארץ. מבחינת החברה הישראלית החילונית. אז כאילו, בסדר, לא לקחו דווקא לדתיים את הילדים, אבל היה שם גם את העניין של כאילו לסמן מזרחים ודתיים בתור פרימיטיביים. זה ממשלת רבין, בתקופת אוסלו. עוזי משולם מתבצר ודורש את הבדיקה של כל הנושא של פרשת ילדי תימן. וא', זה הממשלת שמאל, וממשלת שמאל היא זאת שעוד פעם שדיכאה את המחאה ובצורה ברוטלית, כולל רצח של אחד המפגינים. אבל שנית, בצורה יותר יסודית ומערכתית, כאילו השמאל בארץ מעולם לא התייחס לפרשה הזאת כאל נושא של זכויות אדם. אין ארגוני זכויות אדם, אין שמאל, אין מחאה, אין עתירות לבג"ץ. כאילו מצד אחד, אתה רוצה לקרוא תיגר על הממסד, ואתה רוצה לתקן, ואתה רוצה לעשות צדק, מצד שני אתה לא מוכן לעשות טיפת חשבון נפש. אבל קצת הזוי שבאותו יום או בהפרש של יום אחד, דב חנין ובנימין נתניהו יוצאים ביחד על פרשת ילדי תימן. אני לא יודע מה הם מצביעים, אבל האיבה של אנשים, האיבה שלהם כלפי הממסד הזה, היא איבה שהיא לגמרי מוצדקת. זה גם כן בשמאל אומרים, זה לא רציונלי, זה כן רציונלי מאוד. מה, אני אצביע למישהו שמגיע מהממסד הפוליטי ומהמסורת הפוליטית שעשה לי את הדברים האלה? לא, ברור שלא. השמאל וארגוני זכויות אדם אגב לא התעסקו בנושא הזה מעולם. זה כאילו נושא לזכויות אדם פר אקסלנס. זו פרשה שמערערת על הלגיטימציה שלהם עצמם, כי מי חטפו את הילדים? זה שלטון מפא"י. אז ברור שאף אחד באוניברסיטה לא ירצה לחקור את הנושא הזה, ואף שופט לא ירצה להקשיב ברצינות למשפחות. ברור. מי שסייע לרב עוזי משולם אלה גורמים כהניסטים למשל. בכל מקרה, הרב עוזי משולם ישב בכלא 6 שנים, הוא שוחרר כשהוא כבר מאוד חולה. אחד מתנאי השחרור שלו היו שאסור לו להתעסק יותר בפרשה הזאת. על עוזי משולם למשל אמרו, מה הוא הזוי, הנה איזה תימני דתי, יאללה, כאילו, ישר נפנפו אותו. אנחנו כבר לא, אנחנו יעני אקדמיים, עברנו באוניברסיטה, אז יותר קשה למשל לירון לונדון להגיד עלינו, יאללה, משוגעים. אני חושב שרק אז התחלתי לעשות את הכישורים למה שקרה לי במשפחה, ממש בהתחלה, לא לגמרי. השיח בכלל לא אפשר לעכל שהעוול כזה בכלל נעשה. וקשה להשוות כי אנחנו פועלים בזמנים אחרים, לא עמדו לצידו מספיק. אני יודע שהוא מתמודד מול אלימות, חטיפות של ילדים זה אלימות, השתקה וטיוח זה אלימות. לתת להורים למות בלי לתת להם את התשובות ולשקר להם זה אלימות. זה באמת מאוד מרשים אותי, כי אתם באמת קבוצה צעירה, אז לא הייתי סגורה על איך זה, אבל כל הכבוד.